שלום חברים וחברות, קרנלי גרון מבית הספר לזוגיות בויקלה. שאלו אותי למה תמיד שאני רוצה מישהי, אז המישהי הזאת לא רוצה אותי, ומצד שני, שאני לא רוצה אישה מסוימת, אז היא כן רוצה אותי. אומר לי בחור, קרא לי כמה פעמים, קיבלתי את אותה שאלה גם מבחורות מהצד השני, למה מי שאני רוצה לא רוצה אותי והפוך. אז התשובה שלי לדבר הזה, זה שאדם צריך להסתכל אם הרף שהוא מחפש הוא לא רף גבוה מדי לגבי המקום שהוא נמצא בו. כלומר, אם אני נמצא ברמה מסוימת מבחינה דתית, אבל אני שואף למקום יותר גבוה, אוקיי? ואז אני מחפש את מי שדווקא נמצאת ברמה יותר גבוהה ממני. מה שזה מייצר זה שהנה אני אומר לעצמי סוף סוף פגשתי את מי שאני מחפש, אבל שהיא תסתכל עליי היא תגיד אתה לא ברמה הדתית שלי, זה לא מה שאני מחפשת. ולכן החוסר האיזון הזה בין מה שאני מחפש לבין המקום שאני נמצא בו, זה מה שמייצר את זה ש את מי שאני רוצה היא לא רוצה אותי, ומי שאני לא רוצה אותה אז היא כן רוצה אותי. הפער הזה, אדם צריך לחפש מישהי בערך בגובה שלו, מבחינת דתית, מנטליות, השקפת עולם וכו' וכו'. כאשר בחור יקר או בחורה, כן, תחפשו מי שבגובה שלכם, אתם תראו שהתופעה הזאת חולפת מהעולם, ואני מאחל לכולם בהצלחה רבה. כמובן אפשר להרים טלפון, להתייעץ, לקבוע פגישה גם. לפעמים הגדרה כזאת קטנה משנה עולם ומקצרת לכם את הדרך לחופה. אז שיהיה לכולנו בהצלחה גדולה, אוהב אתכם, אלי גרון, בית הספר לזוגיות בויקלה.